אז בדרך כלל אני מדברת איתכם על תזונה, היום אני רוצה לדבר על כובע אחר שלי, כובע הרפלקסולוגית. רפלקסולוגיה זה לא רק כיף והרגעה, רפלקסולוגיה עובדת על כל מערכות הגוף, החל מהראש, הגרון, הלב, מערכת העיכול, מערכת התנועה, מערכת העצבים, הכל הכל מהכל, מאפשרת לכם להזרים דם למקומות האלה, להרגיע אותם, או להפך, להמריץ אותם. אז מוזמנים לנהל את הבריאות שלכם לא רק דרך התזונה, אלא גם דרך רפלקסולוגיה. אז מזמינה אתכם לגלות את העולם הנפלא הזה של הרפלקסולוגיה, לטפל בכפות הרגליים שלכם, ולא רק בעצם בכל הגוף דרך כפות הרגליים. רוצים לשמוע עוד? דברו איתי.